אם תרצו, לאונייה שלי, למסע הזה שאנחנו נצא, אני בתחילת האור של הערב, עד שנצליח לצאת אל הים הרחב, אני אהיה הקברניט של ככה תראו אותי יותר טוב. תגידו לי, תן לי רגע אור על החברים כאן, נראה כמה מחופשים. ככה. אבל מתוך אלה שכן מחופשים, מתוך אלה שכן מחופשים, יש שיר שנוגע לתחפושת שלכם. בואו תעברו כאן. נו, נתחיל. אנחנו בנשב, אני רוצה להציג את החברים שלי. זו הקבוצה שאיתם למעשה גדלנו כאן כירושלמי. זו הייתה קבוצת ההתייחסות אז, שהיינו בני 17-18. אלה היו רמת אשכול, אני מרמת אשכול, כן? אלה היו הנגנים, ואלה היו האנשים שזה כאן, להקת הדבורים. יש להם ערב של שירי להקת כוורת, וביקשתי לו להצטרף לערב הזה. דמיר שרייבר כאן, יהודה ארשש, זוהר תחילה, וניסי מריוס שנשאר על העניין הזה. לכו על זה. ניצב שעומד על שלו וכובש את יצרו. אני יכול להציע לך שיר.
משהו ש... אני מת לראות אותה הלילה. וואי, ניצב. אני מת לחלוץ את הלילה. אני מת מרוב געגועי לה. אני מת מרוב געגועי לה. אני מת הלילה. לא אכפת לי המוצב, לא אכפת לי המצב, באמת, באמת, תודה לך.